ברוכים הבאים למועדון העברית של קימי ויעל. והיום אנחנו במספרה. היי יעל, אני עכשיו בדרך למספרה. וואו. מה את הולכת לעשות אצל הספר, קימי? אני חייבת להסתפר קצר. השיער שלי ארוך מדי. אני דווקא אוהבת את השיער שלך כמו שהוא. לי נוח יותר עם שיער קצר. אוקיי, אני מבינה. עם שיער קצר יותר, קל יותר להשתמש במסרק או במברשת. בדיוק, כן. ככה אני מסתרקת בצ'יק צ'אק. את גם חופפת ראש אצל הספר? יש לי ספרית שחופפת לי את השיער, מספרת אותי וצובעת לי את השורשים. אני אוהבת ללכת אליה. אנחנו מדברות קצת, מקשקשות, אני קוראת מגזינים ונהנית. ממש פינוק. רגע, קימי, את לא בלונדינית באופן טבעי? יעל, מה שלא עושה הטבע, עושה הצבע.